before I'll stand next to the rabbi. תראו, אני קשה לי אפילו לדבר לפני אנשים כמוכם. בגיל צעיר כזה עליתם על משימה שקשה לי, שאני מבוגר פי שלוש מכם, לתפוס את זה. אני בעצם תמיד של הרב עובדיה יוסף, הוא היה רבי שלי, אני לא יודע אם אתם מכירים או שמעתם עליו, הוא היה רבי שלי. והיה לו לב רגש ביותר לחיילים, הוא אהב אותם בלב הנפש. ואני מקווה שאני קצת למדתי ממנו. אז אנחנו כולנו פה, שעומדים כאן איתכם, אוהבים את כולכם. אהבה ללא סוף. ואנחנו בני אדם, הבורא עולם על אחת כמה וכמה כמה אוהב אתכם. מה שעברתם כבר, לא מה שאתם תעברו עכשיו, מה שעברתם כבר זה מה שסיפרתם לנו, זה דבר שקשה לתפוס, קשה לתפוס את זה. את הסיפורים האלה, ולא שמענו את הכל. אנחנו שמענו רק הבארי בעצם, לא שמענו כבר עזה ועל ילומים, לא שמענו אפילו. אז זה דברים ש... דברים עצומים. מה שאני רק אגיד לכם, שהקדוש ברוך הוא ודאי אוהב אתכם, ושהקדוש ברוך הוא ישמור על כולכם, אלו שמצאים במקום הזה, ואלו שמחוץ, יש פלוגות, יש הרבה עוד חיילים, שהקדוש ברוך הוא ישמור על כולכם, שאתם תלכו לשם ותחזרו לחיים טובים ושלם, בריאים ושלמים, ללא שום פגע, בין גופני, בין רוחני, בין נפשי, שבעזר השם תוכלו להמשיך את החיים שלכם, לאורך ימים ושנים טובים בעזרת השם, מתוך בריאות ושמחה, תבנו בתים נאמנים בישראל, לדרך התורה ויראת שמיים, ושיהיה לכם רק שמחות, ובכל אשר תפנו תצליחו, והקדוש ברוך הוא ישפיע לכם רוב ברכה והצלחה, שתדעו רק שמחות ורק דברים טובים בחיים שלכם. אני רוצה